לגוף המקצועני. אנחנו בקו בין ארבעה סיובים של שלוש דקות. שני וזני, אחד החבר'ה שמתפוצצים על הזירה. מולו הוא פוגש היום את אחמד חטיב, שהוא מכפפות הזהב. אנחנו רואים מתאגרפים רבים, רבים מהגוף החובבני כאן בערב הזה. מפגש מיוחד בין שתי האסכולות, נקרא לזה, הגוף המקצועני לבין הגוף החובבני. שני וזני, אחד המתאגרפים הצבעוניים יותר בזירה. התיאטרלים יותר. כן, הקו הזה משקל של עד 64 קילוגרם. זה הקו הראשון של חטיב אצלנו בזירה. אבל הבחור הזה כאמור ערך לקרבות נוספים במסגרת הגוף החובבני. שימו לב לאיש שעולה מהר לזירה. הוא רוצה לגמור כאן את העסק די מהר. אין לו זמן לבזבז. שני וזני. הוא שהתחיל להתאגרף בגיל יחסית מבוגר. לקח את העניין הזה ברצינות מלאה. משפט CMA, חניכו של רענן טל. נתנו בטרם יריבו. ארבעה קרבות בזירה. יש לו גוף בנוי לתלפיות, לא ספק. גוף שלו לפעמים טיפה מטעה. השרירים גורמים לחשוב שהוא שוקל הרבה יותר, אבל המשקל התחרותי שלו 64 קילוגרם. אם היום עוד לראות את הקרב הזה בין השניים, שוב האם יתרון הגובה הקטן של חטיב באמת יעזור לו. ויאללה נהיה, האם הכוח הרב של שני וזני וההתפוצצות שלו באמת יצליחו כאן לעזור לנצח את הקרב, למרות שראינו אותו גם פעם אחת, מרוב כל ההשתוללות הזאת, גם חוטף מכות די רציניות. עכשיו, בואו נתחיל מההתחלה. בסיבוב הראשון, שלוש דקות, וזני במכנס הלבן, מולו חטיב במכנס האדום. הניסיון נגיד את שלו בקרב הזה. וואו, איזה פוצצות של חטיב. דווקא פוצצות של חטיב. הוא צעיר ונמרץ. אני בסך הכל מסודר בתחילת הקרב, אסור להוריד יד אחת בזמן שהשנייה מכה, אני מסוגל לדבר הזה. הוא צריך להיזהר לא להיכנס לקצב שמנסה להכתיב לו פה חטיב. זאת יפות של שני וזני. כן, תנועה וסגירה. חטיב מצידו שולח מכות ארוכות, ולכן הוא לא פוגע במטרה, אלא עובר מעליה. אני חתולי היום. חכה, זז. משחרר לטרף. כן, הופ, מכה טובה. מיד קדמית שהשיגה פתאום את היריב. מנסה, אולי לא ממש בטכניקה הנכונה של אגרוף, ללכת קדימה ולהרביץ מכות. אני לא יודע כמה הדבר הזה יעבוד מול בחור חזק כמו וזני. לרגע חשבתי שעברנו לקרב רחוב. וזני מחפש את הנקודה, זז מצד לצד, מעלה מטה. שוב את קדמית שמשיגה את חטיב. ואם מיד קדמית משיגה, אחורית בהחלט יכולה לפגוע ובגדול. כן, תזוזות מאוד יפות של וזני, חותך את הזירה. הוא מכה חזקה של וזני, תוך כדי הרצף הזה של חטיב. וזני תפס את המגע. עכשיו, השאלה אם בזכות המגע תבוא המכה. סוף הסיוב הראשון. הסיוב הראשון מסתיים. אורי, קרב טכני מאוד בין השניים. לא ראינו כאן התפוצצות של שני וזני, דווקא חטיב הוא זה ששעט קדימה.
איך היית מנקד את הסיוב הראשון? עשר, לא נמצא, אתה יודע מה? תקו, תקו. שני יוזני לא הפגין יכולת מרשימה כלשהי, ומצד שני, למרות שחטיב הוציא הרבה הרבה מכות, הוא הוציא אותם בבלגן אחד גדול ולא מסודר, וממש הפך את הזירה למין קרב רחוב. זה לא עבודה של איגרוף, ואיגרוף אנחנו עושים את העבודה הנקייה, את הספורט שבדבר. מעבר למכות, יש את הספורט, יש את החוקים, צריך להקפיד לשמור עליהם, זה מאוד חשוב. אני שמח לראות ששני לא נסחף לתוך הזרם הזה, של, לתוך הסחף ש... הכניס אותו, ניסה להכניס אותו חטיב, אלא ממשיך לעבוד שקול וקול, כמו שנקרא. כן, סיבוב שני מתחיל כעת, כאמור, אוזני במכנס הלבן מול חטיב במכנס האדום. סיבוב ראשון שקול. עושה הכל חטיב גם מחלק את המכות שלו בצורה די יפה, לכיוון הבטן, לכיוון הפנים, משתמש ביד הקדמית הארוכה שלו. כן, אבל כשהוא רוצה לצאת בכוח מתפרץ, במקום הכוח מתפרץ שלו, בלגן מתפרץ, וזו הטעות שלו. הוא צריך חייב את הכוח המתפרץ בהתאם לעבודה שוב, הנכונה. יד קדמית של אוזני שמלטפת את חטיב. שאלה גדולה עם היד האחורית שלו, תפגע בחטיב. כרגע הוא עובד על זה, אם תשאל אותי. הוא משחק עם הקדמית כאשר הוא מכין את האחורית למכה הניצחת. דאבל ג'אב. חטיב מרגיש את עצמו, מרגיש את הצורך אולי להחזיר חזרה אחרי מכות טובות שפוגעות. צבירת הניקוד חשובה לא פחות מהחיפוש אחר הנוקאוט והנוקדאון. כאשר הקרב מגיע לסיום ולא הייתה מכת נוקדאון או מכת נוקאוט ונשאר רק הניקוד, אז מסתכלים על כל נקודה ונקודה. וחשוב תמיד יהיה לך נקודה אחת ספר מעל היריב שלך. או, מכה טובה מאוד של חטיב. הוא ניסיון להגיע מיד אחורית מצידו של אוזני והתגוששות בין השניים. כן, ויש שם צניחה טובה עם יד שמאל לכיוון הכבד והמשך של אוזני אחרי הזמן אולי, אחרי העצירה. דבר שלא כך ספורטיבי, אבל לא ספק, יש כאן אגרוף טוב שפגע בבטן של, בבטן הרכה אפשר להגיד, בבטן של חטיב, וגרם לו פשוט לעצור את הקרב. הוא הוציא לו את האוויר בדיוק בזמן הנכון. כן, והייתה כאן לפי עתי ספירת חובה גם של שופט הקרב, כלומר שתי נקודות ירדו כאן לחטיב. לא, הגדולה עכשיו עם אוזני יצליח לעבוד על הגוף של חטיב כדי לסיים את המלאכה, כי אחרי שהבטן נפגעת פעם אחת, ללא ספק, המקום הזה רגיש, מאוד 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 רגיש. שוב אובדן המרחק, ופה הדאבל ג'אב שפוגע. סיוב השלישי, בקרב הזה מתחיל כעת, שאני אוזני עוד רגע קופץ לפינה האדומה, מתחיל את הקרב עם כולם שם, צריך לחכות בסבלנות. כאמור, המכה שבעצם נתנה כאן ניקוד גבוה בסוף הסיוב השני, מכה לכיוון הגוף דווקא. הוצאת האוויר ליריב היא דבר חשוב מאוד, ברגע שקצת האוויר שעוד יש בגוף נעלם, אז לא נשאר הרבה מה לתת, ואז היריב פשוט מאוד חשוף לחלוטין. אז אני מחפש אולי שוב את הכבד, או שהפעם הוא רוצה לעבור לכיוון, לעבור לכיוון הראש. החטיב לא, לא כל כך מאשר לו לעשות כך. טוב, פשוט טובה מאוד של שני אוזני. מצד אחד אוזני יכול לשמור על היתרון שלו, מצד שני אני חושב שבסיבוב שלישי מתוך ארבע הוא יכול גם להגביר את הקצב. הנה, וזה בדיוק בצורה הזו, ויש כאן מכות שפוגעות, ודווקא אוזני הוא זה שנופל. כן, למרות ההתחלה הטובה של חטיב, עכשיו בעצם מופחתות לו שתי נקודות מאוד יקרות.
הקרב הזה הופך להיות מאוד שקול. והזהרנו מקודם שזה מה שיכול להיות, שיש כאשר התגוששות בין השניים, מכה לקי פאנץ' שתבוא, מכה ברת מזל שתפוס את הלסת של היריב, וזה נגמר הסיפור. צריך להיות מאוד מאוד חושב ולא להיכנס לתוך הבלגן הזה של מכות. כן, ועכשיו יש דווקא אוזני נותן מכות מכל הסוגים, חלק אני לא מכיר גם. אולי זו דרך היחידה שלו באמת לנצח את הקרב עכשיו. יש לנו פה קרב צמוד ושקול, רק בגלל המכות החזקות שפוגעות, ויש כאן מכות נוספות, אבל חטיב מפנה את הראש בעצם או את הצד, דבר שאסור, לא מאפשר לאוזני לתת מכות נכונות. במידה ויעשה את זה פעם נוספת, הוא יכול לקבל גם הורדת נקודה, או אפילו ספירת חובה על הימנעות מקרב. גם מבחינה בטיחותית, כל הסיפור הזה של להפנות את הגב אסור בהחלט. שלא תפגע איזה מכה בעורף או בכליות. לא ספק, אבל אוזני חייב פה להפעיל לחץ חזק מאוד. הוא לא קיבל מכה חזקה, לכן הוא עדיין בקרב בצורה די טובה. הסיוב הזה מסתיים, אורי, יש לנו פה תהפוכות בקרב הזה, סיוב שלישי מסתיים. מעניין מאוד מה היה כאן בסיוב הרביעי. אוזני אסור לו להיכנס לתוך הקלחת. הוא חייב להיות מחושב היטב היטב. גם כשהוא רואה את היריב שלו מוציא סתם מכות, לחפש את המכה האחת, להכניס אותה במקום הנכון, בזמן הנכון, בעוצמה הנכונה, לא יותר מזה. כל הבליל של מכות שהוא נכנס, חבל על הזמן. זה לא מתאים. אם כן, סיוב רביעי ואחרון בקרב הזה, בין שני אוזני במכנס הלבן, ובין אחמד חטיב במכנס האדום. חטיב בסך הכל עובד נכון עם היד הקדמית שלו, היא קצת איטית. עכשיו יש כאן מכות ארוכות מאוד, ועל זה הוא נענש. שתי מכות ישירות מדויקות של שני אוזני עושות את העבודה. שני אוזני מוריד את הראש, אבל מכה דווקא גבוה טוב. בחילופי המעלומות האלה, מישהו אורי, לפי דעתי, לא יסיים את הקרב כאן. לא בלגן, זה בגוזי. שוב, מכה ביד אחורית. הנה, וזה הלחץ הגדול, ושוב סיבוב של הראש. יש כאן הערה מצד השופט, אבל נראה שחטיב פשוט לא פונה לקרב, הוא חוזר ככה בצורה איטית. הוא כבר לא כל כך איתנו. ושוב הוא מפנה, אמנם על הצד, אבל עדיין מפנה. שאני צריך לנצל את זה. אבל להיכנס בחוכמה, לא להסתער סתם. ככה חזקה מאוד וארוכה. יד שמאל של אוזני. ושוב. הגענו לשלב ההתרסות. לא ספק ההובלה בסיבוב הזה לטובתו של אוזני. הוא היה כמובן מכות טובות. לעבוד לאט, לעבוד לאט, להתקדם לאט לאט. יש כאן ספירת חובה לחובתו של אחמד חטיב. הוא פשוט מאוד נמנע מהקרב. זה בעצם העונש שיכול שופט הקרב לתת לו. לחץ של אוזני. מכה טובה מאוד שפוגעת. עוד שתיים, שלוש פתוח. כן, אבל חטיב ממשיך להכות, ממשיך להיות פתוח. זה האגרוף בעצם. בסופו של דבר מדובר פה בשניים שעומדים אחד מול השני ומכים בכל הכוח, וראינו גם את אוזני עכשיו חוטף מכה. אף אחד כאן לא מוותר ומחזיר מכה. אנחנו לקראת סוף הסיבוב, אבל חטיב ממש מפנה את הגב. אנחנו לקראת סוף הסיבוב, אבל חטיף כבר מזמן בסוף הסיבוב. כן, ועכשיו הוא מפנה לגמרי את הגב ונמנע מקרב. הוא אולי ניצל בזכות הפעמון שאני אוזני. יש לו איזושהי הרגשה שהוא ינצח פה היום. הבחור הזה הוא פקעת של אמוציות. שאני אוזני מוכן לעוד קרב עכשיו. כן, אבל כל כך כיף לראות מתחרה שלוקח את הדברים ללב, ולא רק בצורה הטקטית והטכנית. נותן את כל הלב שלו בזירה. ראינו את אחמד חטיב פשוט בסוף הקרב לא רוצה יותר להיות שם. אני חושב שכאן הנפת היד חייבת להיות לטובתו של שני אוזני. ללא שיש ספק. אוזני מניף כאן שתי ידיים. ניצחון יפה על חטיב. בכל מקרה, גם לחטיב מגיע בסך הכל כל הכבוד. הבחור הזה, אני חושב שיש לו כאן נחיתות פיזית ברורה, ולמרות זאת ניסה